אנחנו מהצהרות לבשורה טובה, לפחות גם למייקל ג'קסון יכולה להיות בשורה טובה. מכשיר חדשני לטיפול באנשים שסובלים ממחסור בפיגמנטים באזורים שונים בגוף, וכבר נמצא איתנו מי שהביא את המכשיר הזה לארץ, דוקטור דוד פרידמן, וגם מי שעברה טיפול באמצעות אותו מכשיר, דנה צדוק. בוקר טוב לשניכם. אז שם המחלה היא בהקת או ויטיליגו. והמחלה הזו פוגעת בעצם, נכון, באנשים בגיל 12 בערך מופיעה, נכון? יכול להיות. 50% מהאנשים זה מתחיל תחת גיל 20. זה יכול להתחיל בגיל 5-10. אחוז אחד מהאוכלוסייה סובל מהמחלה הזו, זה מופיע על ידי כתמים בעור, נכון, דנה? את גילית את המחלה באיזה גיל? לפני איזה בערך שנה וחצי. הנה, אנחנו רואים אותך עכשיו בתמונה, כך זה נראה. כך זה נראה בעצם בעבר. ואת גילית את המכשיר הזה, ושמה, איך טופלת? הגעתי לדוקטור פרידמן דרך הרופאת עור שלי, וכשהגעתי, אז הייתי במצב שהפנים שלי היו כבר בערך 90% לבנות כבר, כמו שראיתם בתמונות. וזאת אומרת, הייתי ממש מלאת תקווה, כי עד לפני זה אני פשוט, המחלה הייתה עוד בשלבי התפשטות ולא היה מה ש... שלא לדבר על זה שזה נופל עליך בגיל ההתבגרות, שזה קשה, נכון? שזה מבודד חברתית מן הסתם, מכניס אותך פנימה לתוך עצמך. צרה לא קטנה. איך מתמודדים עם זה? זה קשה, ואני באמת שהייתי מאוד מיואשת עד לפני הטיפול, וממש ככה אני לא אהבתי לצאת החוצה. זה היה בדיוק בחופש הגדול, הגענו לטיפול, אז לא יצאתי הרבה, זאת אומרת, אהבתי להסתגר בבית. וברגע שהתחלתי בטיפולים וראיתי את השינוי האדיר ואת ההצלחה, אז הייתי פשוט מלאת תקווה, והשתניתי לגמרי, והיה לי מלא ביטחון, ופתאום כבר המחלה לא הפריעה לי. יש פתרון. אז בואי איזה רגע אולי באמת לשמוע מדוקטור פרידמן, מה זה בדיוק הטיפול הזה? הטיפול זה בלייזר, והלייזר עושה את האור כמו בשמש, אבל האור מאוד טוב, גל מצוין, שממש משביע על התאים שנשאר בגבולות של הכתם, ואז זה משביע על אותם, והם נכנס לתוך הכתם. זאת אומרת, מקהים את הכתם, נכון? וזה טיפול חד פעמי? זה טיפול שלקח כמה טיפולים, זה לקח, יכול להיות, 15, 12, 20, 30 טיפולים, אבל בזמן שגומרים, בדרך כלל זה לא יחזור, וזהו, וזה מאוד מוצלח בפנים. הטיפול הזה כואב? שום דבר, אפס. הוא מסוכן, זה סקרנה, זה קרן לזר. זה כמו שמש, זה כמו שמישהו, כמו מישהו שהולך לשמש, אבל ההבדל שזה רק גל אחד מהשמש, וזה הגל הכי טוב בשביל לחסות את הכתם. אפשר לקרוא לזה פשוט ריפוי של 100% של המחלה? אין דבר של 100%. חוץ ממס. זה עוצר את התהליך? זה יכול להיות. או שזה רק מטשטש אותו? לא, זה יכול לחזור את הפיגמנטציה במקום אחד, ואחרי זה בדרך כלל הכתם של לבן לא יחזור. באותו מקום שעבר את הטיפול, הכתם לא יחזור? בדרך כלל כן. אין לנו ניסיון שזה יחזור באף אחד, וגם בניו יורק שיש להם ניסיון של שנתיים, הם אומרים בדרך כלל באותו מקומות זה לא יחזור. וזה מאוד חשוב במקומות מסוים על הפנים. בעיקר כן, הפנים, כפות ידיים. כפות ידיים יותר קל מאצבעות, זה ממש מאוד קשה, אבל בפנים זה מלא. תראה, מייקל ג'קסון הפך משחור ללבן, לדעתי הוא לא רוצה את הטיפול הזה. אוקיי, אולי הוא רוצה לחזור בחזרה. לשורשים, קשה להאמין. אבל דנה, איך את מרגישה היום?
היום אני מרגישה מצוין, ויש לי מלא ביטחון, וזה כבר לא מפריע לי אם אנשים מסתכלים עליי בצורה מוזרה, זה באמת לא מעניין אותי, אני יודעת שאנחנו כבר בשלבים כן. מתקדמים מאוד. יפה, את יודעת, לדעתי אחוז, אותו אחוז אוכלוסייה שצופה בך עכשיו, שחולה במחלה, בוודאי יסיק לו את הבוקר הזה. תודה רבה, דוקטור פרידמן, תודה רבה גם לך, דנה, תודה. אנחנו עוד רגע נהיה כאן עם כותרות הבוקר.